אהלן דובלה. היי סיגל. אתה הרכז במשך שנים רבות של הקורס שלנו בתל אביב, קורס שמתקיים בימי שלישי בבוקר. כל שנה צריך להמציא את הגלגל מחדש, וצריך למעשה לבחור נושא מרתק שבאמת ימשוך קהל שמתעניין בהיסטוריה של ארץ ישראל, בהיסטוריה של העם היהודי. השנה הנושא הוא בין הגירה לעלייה, על ההיסטוריה של העם היהודי עד למחצית של המאה ה-20. מה הביא אותך לבחור דווקא בשם הזה? השם של הקורס בעצם מבטא את התהליך המרכזי שהעם היהודי עובר מסוף המאה ה-19 עד סוף המחצית הראשונה של המאה ה-20, וזהו תהליך ההגירה. בתוך תהליך ההגירה אפשר להתייחס באופן ספציפי לעלייה לארץ ישראל. ומבחינת המרחב, אנחנו יודעים שהקהילות היהודיות נפוצו לכיוונים רבים. איך אתה יכול להכניס בתוך מרחב של קורס שנתי דיון בקהילות המגוונות, בעצם במה בחרת להתמקם במהלך הסדרה? אוקיי, אז הקורס באמת ינסה להקיף את הקהילות המרכזיות של העם היהודי בתפוצות השונות שלו, במזרח אירופה, פולין ורוסיה, במרכז אירופה, גרמניה בעיקר, בקהילות שנוצרו כתוצאה מתהליך ההגירה בארצות הברית ובדרום אמריקה, וגם בקהילות היותר ותיקות באזור אגן הים התיכון והמזרח התיכון, קהילות צפון אפריקה, קהילות עיראק והקהילות באזור טורקיה והבלקן. מבחינת הדיון במרחב התרבותי של כל קהילה בנפרד, כשאתה מנסה להתבונן בקהילה בצפון אפריקה או בקהילה שהייתה בגרמניה, איזה תחומים אתה בעצם תבחן? איזה נושאים? על מה יהיה הספוט? האם הספוט יהיה שונה, משתנה מקהילה לקהילה? איך אתה בעצם נכנס לדיון כל כך רחב שאמור לשפק לנו מידע על אספקטים שונים של הקהילות היהודיות והמרחבים הגיאוגרפיים השונים? באמת הספקטרום הוא רחב מאוד, גם של מספר הקהילות וגם של ההיבטים השונים של החיים של כל קהילה. ולכן הקורס התמקד בשני היבטים מרכזיים. אחד זה ההיבט שקשור בשינוי שעובר על העם היהודי, במעבר שלו ממסורת למודרניות, והנושא הזה או החתך הזה יבוא לידי ביטוי בדיון בקהילות השונות. היבט אחר יהיה היבט שגם כן הוא חדש בהיסטוריה העולמית, אבל הוא גם, ההיסטוריה היהודית היא חלק ממנו, וזה הנושא של הלאומיות. השאלה תהיה איזה אופן צריכה ללבוש הלאומיות היהודית, האם לאומיות בגוון תרבותי, כמו הרעיון של הבון למשל, או הרעיון של לאומיות בארץ ישראל, דהיינו ציונות. אנחנו ננסה לראות את שני היבטים הללו בדיון בקהילות השונות כקווים מנחים לקורס כולו. דובלה, אז תאמר לי, אם אני רוצה להירשם לקורס, מתי הוא מתחיל? איך אני יכולה לקבל את כל המידע המפורט? ומה מאפיין בגדול את הסדרה מבחינת המערך של ההרצאות? יש גם סיורים, אני מבינה. אוקיי, אז באמת צריך להזדרז, כי הקורס מתחיל ביום שלישי הקרוב בתל אביב, ומי שרוצה לדעת פרטים יכול... אתה מדבר על השמיני לאוקטובר. השמונה באוקטובר, ומי שרוצה לדעת פרטים את התוכנית המלאה, פשוט ייכנס אל הקישור שמופיע בתחתית העמוד. כפי שסיגל לכן אמרה ושאלה, הקורס כולל גם הרצאות וגם 7 סיורים מרתקים הקשורים לנושאים של הקורס. אתם מוזמנים?